עוד כעשרה ימים, בעוד עשרה ימים בדיוק, ננחת בישראל ברק אובמה, הביקור השני שלו כאן והראשון כנשיא ארצות הברית. ביקור של נשיא אמריקני זו הפקה מסובכת במיוחד, ויעל עודם יצא לפגוש את האנשים שלא ישנו הרבה בלילות הקרובים. עוד ניגוף, עוד הערכות, ליטושים נוספים, מבצע אובמה עולה הילוך עוד שבוע ויומיים, הוא כאן. בבנייני האומה שם יישא אובמה נאום בפני כ-2,000 סטודנטים, מכנסים הבוקר ישיבת מנהלים. כמו שהזכרתי, תאורה, הגברה, טכנולוגיה, מזון, אנחנו שוב כל הנושא של הכיבוד VIP. מנקים בצורה יסודית חלק מהאזורים, עוברים על כיסאות. מקיים את הפגישות עם היחידה להבטחת אישים גם הישראלים וגם האמריקאים. וכשנשיא אמריקני מגיע לישראל, גם הבכירים יורדים לפרטים הקטנים. גיזום, ניקיון, תאורה, דגלול. אנחנו עובדים על הביקור הזה על פי דקות. כל דקה אנחנו יודעים מה קורה. האמריקאים העבירו הוראות נוקשות וקפדניות לכל מי שיזכה לארח את הנשיא. אנחנו הורשנו לצלם רק את הנוף הנשקף מחלון הסוויטה הנשיאותית של מלון המלך דוד הירושלמי, לא שיהיה לו די זמן להנות מהנוף. אנחנו ממלאים את המיניבר, וכל יום אנחנו מקבלים עדכונים לגבי זה. הביקור בין 48 שעות והלוז צפוף. יום רביעי שמור בעיקר לראש הממשלה, בחמישי הוא יהיה אורחו של הנשיא. פרס יעניק לו איתור מיוחד על תרומתו לביטחון מדינת ישראל, ובזמן הארוחה המשותפת יענו הנשיאים ממופע של דוד האור וריטה. רוב פרטי הביקור שמורים בסודיות גבוהה. הם יחשפו רק בפני הנשיא ופמלייתו הקרובה. מצפים מאיתנו להיות מאוד דיסקרטיים בכל מה שקשור לפרטים הפיזיים שקשורים לנשיא עצמו ולפמלייה שקרובה אליו. אז לא תספר לנו מה יהיה צבע המצעים עליהם הוא ישן? סוד ידו הוא שהמצעים יהיו בצבע לבן בוהק. פרט חשוב. חובבי סטנדאפ מכירים את זה היטב, אבל...